שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שנראה בסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני ג'ימי HW9. מדובר בשואב שוטף ידני מקטגוריית המחירים הממש זולים שיש היום בשוק ומחירון סביב 1,200 שקלים. הקטע הייחודי של ג'ימי HW9 שהוא לא בא להתחרות בשואבים היקרים שיש בשוק היום, אלא בא ומציג מספר יתרונות מעניינים על פני כל האחרים. מנוע עמיד למים בעמידות IPX8, אחת הבעיות הכי נפוצות שיש בשואבים שוטפים כיום, עם מים או קצף שנכנסים למנוע והורסים אותו, וכאן יש לכם כאמור מנוע עמיד למים. הג'ימי HW9 יכול לרדת לזווית של כמעט 180 מעלות, מה שיאפשר לכם לנקות ולשטוף במקומות נמוכים במיוחד, כמו מתחת לספה, מתחת למיטה, כיסאות וכדומה. לג'ימי HW9 יש גם סוללה נשלפת שניתן להחליף בכל זמן שרוצים ואפילו להצטייד באחת נוספת לזמן עבודה כפול. הוא קליל במיוחד, שוקל 4 קילוגרמים בלבד לעומת משקל ממוצע של שואבים שוטפים אחרים שנע סביב 4.5 עד 5 קילוגרמים. הג'ימי HW9 מאפשר לכם שליטה על כמות וויסות המים בהתאם לצורך, אפשר רק לשאוב או רק לשטוף ולא חייב תמיד שטיפה. הוצאת המים נעשית על ידי לחצן ואתם בוחרים כמה מים ייצאו ובאיזה אזור. בסקירה זו אנו נראה מה הוא יודע לעשות והאם שווה לכם לרכוש אחד כזה. אז בואו נראה ונתחיל מהבסיס. אז כמו שאמרתי, הג'ימי HW9 הוא שואב שוטף ידני, כלומר מוצר ששואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה יחד. ניתן לשאוב איתו כל סוג של פסולת מהרצפה, יבשה או רטובה, מים, מיץ, קפה, אפילו פסטה, ארטיק או כל דבר אחר שבא לכם לנקות. הג'ימי HW9 יכול לתפקד כשואב רגיל לכל דבר ולשאוב פסולת מהרצפה או מהשטיח בלי להרטיב אותם בכלל. במידה ורוצים לשטוף את הרצפה, פשוט לוחצים על כפתור ההתזה וזה יגרום להתזה של מים מחזית השואב אל הרצפה. לג'ימי HW9 יש מיכל מים בנפח של 400 מיליליטר הממוקם בראש השואב, למטה, ומיכל פסולת בנפח 400 מיליליטר נוספים, אליו נאספים כל הנוזלים או הלכלוך ששאבתם מהרצפה. בתוך גוף השואב יש סוללה נשלפת, המפעילה מנוע בעוצמה של 300 ואט ומספיקה לזמן עבודה של עד 30 דקות ברציפות. הסוללה נשלפת ואפשר להחליפה אחרי תקופה מסוימת במידה ורוצים, ואפילו ניתן לרכוש אחת נוספת ולקבל זמן עבודה כפול למי שמעוניין. כל השליטה על הג'ימי HW9 מתבצעת מיידית האחיזה, ושם יש לנו 3 כפתורים עיקריים. הכפתור האמצעי להדלקה וכיבוי של המכשיר, הכפתור העליון להתזה של מים, והכפתור התחתון הוא למעבר בין מצב רגיל שנקרא רצפה למצב מקס שנקרא שטיח. על מנת להתחיל בפעולת הניקוי, נדליק את השואב ונשחרר את הראש של השואב על ידי לחיצה עם הרגל. השואב יתחיל לעבוד באופן אוטומטי. במידה ורוצים לשטוף, פשוט לוחצים על כפתור ההתזה ורסס מים יצא מחזית השואב אל הרצפה. לג'ימי HW9 יש צג בחזית ועל גבי הצג תוכלו לראות את אחוז הסוללה שנשארה לעבודה וחיוויים שונים לגבי תקלות, ריקון מיכל פסולת, חוסר במים וכדומה. לאחר שסיימנו לנקות מניחים את השואב על עמדת הטעינה שלו, דרכה הוא נטען באופן אוטומטי. לחיצה על כפתור הניקוי העצמי תאפשר לשואב לנקות את המברשת ואת הצינורות הפנימיים שלו. הפעולה אורכת כ2 דקות ובסופה תקבלו מברשת נקייה. כל שנותר לכם לעשות הוא לרוקן את מיכל הפסולת, להעביר בו שטיפה קלילה ולהחזירו למקום. בתוך מיכל הפסולת יש מחיצה המפרידה בין פסולת מוצקה לנוזלית, ובראש המכסה יש פילטר המונע ממים ולכלוך להיכנס אל תוך המנוע.
כאן בקטע הזה יש לג'ימי שלנו יתרון משמעותי, כי הוא מגיע עם מנוע חסין מים בתקן IPX8, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, מה שהופך אותו לעמיד יותר ממנועים אחרים מנזקי מים וקצף, העלולים לקרות בהפעלה של שואב מסוג זה. המברשת של השואב עשויה סיבים רכים, ומניסיון שלי לא נשארו סימנים על הרצפה והניקיון היה אחיד לחלוטין. הפירוק וההרכבה של המברשת גם הוא היה מאוד נוח ומתבצע בקלות. לאחר עבודה של חודש עם השואב השוטף ג'ימי HW9 הוא בהחלט עושה את העבודה בהתאם לתג המחיר שלו, וזו הנקודה העיקרית שאני רוצה להדגיש כאן חברים, תג המחיר. נכון, אין לו מברשת פתוחה בצדדים, אין לו חיווי קולי או אפליקציה, גם אין לו חיישן שמזהה פסולת כמו בשואבים שוטפים אחרים, אין לו תאורה מקדימה, אין לו חיטוי מים, אין לו ייבוש של הרולר בעמדה, אבל כן יש לו יתרונות שאין להרבה אחרים ושלא פחות חשובים בתחום הזה. אז כמו שאמרתי בהתחלה, יש לג'ימי HW9 משקל מאוד קליל ביחס לשואבים שוטפים אחרים של 4 קילוגרמים בלבד. יש לו יכולת לרדת לגובה 0, מה שיאפשר לכם לנקות בקלות מתחת לספה ולכיסאות בבית. יש לו מנוע חסין במים, דבר שדי מתבקש בתחום הזה למוצרים ששואבים נוזלים, ולדעתי זה יתרון מדהים. יש לו אפשרות לתפקד כשואב רגיל לכל דבר ולהוציא מים רק על ידי לחיצה על הכפתור, כלומר שליטה מלאה שלכם בכמות והוצאת המים. יש לו סוללה נשלפת שזה יתרון מאוד משמעותי, וכמובן כל היחס של עלות תועלת כאן ממש שווה. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על השואב השוטף ג'ימי HW9 שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי רונלייט. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.